מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים ברזידנטה קדימה. פעם הקטע הזה שרוצה לקנות שאני אקנה כל מיני שטויות, אין מה לקנות, מה אני אקנה? זה סתם כל מיני קוסמטיקה, זה לא איזה משהו שאתה יכול לשים בתוך המשחק או לא יודע מה, כל מיני דברים. סתם קוסמטיקה. אוקיי, פעם שבראינו פה, איפה אני? זה אני, איפה חברה שלי? עוד פעם, איך? הם לחוצים מהגשם או לחוצים ממה? בוא נראה מה יש פה. יש פה איזה משהו של, זה המעטי הדבר הזה, אוקיי. חוץ מזה צריך למצוא איזה תרנגולת, וזה מה זה. איפה זה? שלא לקחתי יעלום. אבל אני אקח אותו, אני אחזור לפה לקחת אותו, מה זה שטויות האלה? חוץ מזה צריך למצוא איזה זהב, ביצה מזהב, גם את זה צריך פה אני לא יכול כי זה סגור, לפה אני צריך איכשהו להגיע. מה זה המקום הזה? אין לי מושג. צריך למצוא תרנגולת מזהב, המקום היחיד שהיה פה תרנגולת זה היה המקום הזה. וזה מה זה? זה הביצים? זה נראה כמו ביצה, לא יודע אם זה זה או לא זה, לא יודע. פה היה תרנגולות, אבל לחזור לפה בשביל התרנגולת, אחי? זה מטורף רצח. לא יודע. אני קודם כל אחזור לפה שתי שניות, אני אקח את הדבר הזה. או שעזוב אותך אחר כך. לא כל כך קריטי. חיים? מה יש לי בחיים? יש לי את החרטה הזה. מה אני יכול להכניס פה בפנים? אחד כזה. להכניס ועוד אחד כזה. להכניס, אוקיי. את זה צריך למכור לבחור. את זה צריך למכור לבחור. מצלמה גם צריך למכור לבחור. יש פה משהו מעניין? אי אפשר לפתוח פה כלום. מצלמה ישנה, זה מצלמה מהבית ההוא למעלה שם, מעליית הגג. מעליית הגג מה שלקחתי. אוקיי, קדימה, בוא. פה. צריך למצוא ביצה מזהב לתת לו, ואת הכלב הרקתי. את הכלב הרקתי, הוא גמר לי את כל השאטגן עם הכלב הזה. אופה, למה זה הפסלון הזה? מקטרת, היה לי כבר דבר כזה. מקטרת היה לי. אוקיי, יאללה, בוא. במפות, מסתכלים במפות שלא שכחים שום דבר. צריך ללכת לפה עכשיו, מה זה המקום הזה? שאטגן? אין לי כדורים בכלל, אין לי כדורים בכלל. אפשר איכשהו לעשות כדורים לשאטגן בחייאת. כדורים שאטגן, מצוין, אפשר. כן. שאטגן, יופי, לפחות 6 כדורים. לפחות 6 כדורים זה טוב. חיים בינתיים אני משאיר ככה, אם יורידו לי עוד פעם אז אני מלא. חיים, יש לי פה... הדבר הזה ממלא לך מקסימום חיים, כן, תראו, מוסיף לך עוד בקטנה. חוץ מזה, זה אני יכול לחבר. זה. לחבר עם הירוק. הוא מוסיף לך טיפה, ממש טיפה, הוא מוסיף לך יותר. צריך לחכות. צריך לחכות שיהיה עוד אדום. מה? מי? מי זה? זה פה! דפוק, סך אותך. הם פה! חשבתי הם באים מהצד ההוא. תביא, בגלל זה רסתי. הפתיעו אותי, אחוז שילינג הפתיעו אותי. הפתיעו אותי, אחוז שילינג. לא היה לי פה שום סיכוי. אני חשבתי שהם באים מהצד ההוא. פתאום רצים ככה, והם בכלל באו מאחורה, איזה קטע. הפתיעו אותי רצח. יאללה, בואי. לפה! אתה. זה ההוא שהצלתי אותו. תן לו בוקס. כן. סניוריטה has a name and it's Ashley. אני קוראים לי אשלי. ואתה מי?
לואיס? Great. We all have names. Now then. Who are you? מי אתה לזזל? מה אתה עושה פה? Very good questions, unfortunately. Hide, now. מה תתחבו? Here, help me. Ashley, quick. Ashley, קדימה. לפה. למה כולם לא הולכים אבל? למה רק אשלי הולכת? מה הקטע? זה כאילו מקום מסתור בתוך הבית או שזה זה... אופה, יש לי נשק המסריח הזה. הוא נשק שמוריד טוב מבחינת מה, מה הזמן הגיע. זה לשים? הנשק הזה טוב? פשוט כל הבעיה איתו? מה קורה? לא הבנתי. הם פורצים את כל הדלתות, נו, ומה עשינו בזה? איך הם פה? זהו, נכנסים לתוך הבתים. הם נכנסים לתוך הבית. וואו וואו וואו, בא לפה גבר. כבר בא לפה. זה תזרוק את השטויות האלה. לא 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 לא, רוץ אליו, רוץ אליו כבר. צריך כאילו לך... וואו וואו, אני עולה למעלה. מה יש למעלה? השאלה אם הם באים גם לפה? זה סחותך. פוסט. פוסט. יש לי ביצה, יש לי את הירוק, לא צריך לנוקח את זה. הם באים גם מפה. הם באים מכל מקום או מה? אני מקווה שהוא שם למטה מצליח לזה. כדורים? מי זה? זה... מה הקטע? לא הבנתי. שקט, שקט, שקט. מהר, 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 תן לו. הלך נשק. תן לי עזרה, מה אתה רוצה שאני אעשה לך? סטטין, הנשק המסריח הזה שלך, יאללה. זה, זה, זה. תן לו. או, הנה הוא הופך הדפוק הזה. אחלה. או, זה בעייתי. ממשיכים לבוא. פה שאטגן, פה שאטגן. זוזים פה. טוב מאוד. תן לו, תן לו. בוא נה, מיליון. יש מאחורי את הדפוק הזה. זה עשיתי. אחלה. תן לו. תן לו כבר, תראה בו. לא אוהב אתה הולך. מי זה? עם סולמות, צריך להיות למעלה. להפיל להם את המסולם המזוין הזה. Give me a hand here.
סחותך. רגע, רגע, רגע. הוא בדיוק עכשיו דופק לי ביס. מה עם החיים? אין לי בכלל חיים. איזה חמור, בזבזתי את כל החיים בלה הזה. שמתי את כל הספרי בחרטה הזה. דגמה? כמעט נותן לי מלא. ואחר כך יש לי עוד אחד כזה. פה כבר שטגן. נכנס לפעולה. כמה הם באים, הלו? תתאים כבר, איזה דבל. הוא לא מתאים את הנשק. נו, תן לו כבר חמור. הוא לא רוצה למות. איזה בסה. ומה אתה רוצה שאני אעשה? אכלתי אותם. זה בלתי אפשרי. הם תופסים אותך מכל מקום, מה זה החרטות האלה? הם פה מיליון פשוט, מה זה? או, מההתחלה. סך אותו, הם פה מלא, מה זה? הם פה פשוט יותר מדי, זה מוגזם, רצח. הם פשוט פה יותר מדי, זה מוגזם, רצח, מה זה הדבר הזה? אני מתרוצץ פה. תן לו, תן לו כבר, נו, ליאון, דודה שלך, אבס. אוהו, טוב מאוד. פה אפשר לשים את החרדה הזה? לא. כמה הם פה? עכשיו גם מלמעלה באים, בוא נהם פה יותר מדי אנשים, זה משהו מטורף. חמור זה לא עוזר לי. תן לו כבר. טוב מאוד. לא זה. תראה כמה הם פה.
איזה מוגזם, איזה מוגזם, איזה מוגזם. נו, נו. אם אני שורד את זה, אחי, זה משהו מטורף. פה פשוט מיליון. דג. ביצה. נו! הנה, חמור בה. ומה את רוצה שאני אעשה? קודם כל זה. מהר, מהר, רוץ, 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 רוץ. רוץ, תן לו כבר. תתין כבר את הנשק המזוין שלך. רגע, חיים דחוף. וואו, איזה מלחיץ, יאללה, בן כלב, הם פה פשוט מיליון. אין, אני צריך להשתמש בזה, מה לעשות? אין לי משהו אחר. או, ברוך השם. אין פה מיליון פשוט, מה זה? היא כאילו עברה שם שיפתח לי את הדלת. איזה סיוט זה היה, וואו. אין לי כדורים בכלל. לא, גם היא קיבלה את הפיצוץ עם הזה שהוא הזריק עליה, וואו. אשלי, is this the first time you've coughed on blood like this? You want to start explaining? The cough, the blood, is caused by something called a plaga. Okay, you saw those people, right? Would you have the same thing inside you? The same thing that made them like that? כאילו הם הופכים עכשיו לזומבים האלה, ליצורים המפגרים האלה? הוא בטח שולט בהם, זה עם החרט הזה על הראש, עם הקפוצ'ון הכחול הזה. אה, גם לא יזרוקו את זה והוא הוציא את זה עם ציוד נכון, הוא הוציא את זה ממנו עצמו. יש לנו ברירה? אין ברירה. Great, we're partners then. Hey, why are you... No time for any questions, the clock is ticking. Why are you helping us? Because it makes me feel better. Let's leave it at that. דם, חרטט, עושה בטח משהו מסריח, הוא יהיה בוס הכי בטוח. אין מצב שעוזר לנו בגלל שאנחנו יש לנו עיניים כחולות ונראה טוב ולא יודע מה. אחר את הרצח, הוא עוזר לנו כי הוא רוצה משהו. סייב. אני צריך נשקים, אין לי נשקים, אין לי כדורים, אין לי כלום. לקחנו את כל הכדורים, נגמרו לי כל הכדורים פשוט. I do. The kind you like. Now where's the amber? מי זאת? אה, זאת הנינג'ה שירדה נראה לי מהחלון. And you really should be telling me what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught. Which is why I'm still alive. הוא עובד איתה. We get you out of here when you deliver the amber. No amber, no protection, Luis. Such a stickler for details, Hyde. הם עובדים, יש פה שתי קבוצות, יש את ליאון עם הבחורה שהוא צריך להציל אותה, ויש אותו, ואת הספרדי הזה ואת הבחורה, הנינג'ה.
הם כאילו עובדים ביחד עכשיו, והיא רוצה שהוא יתרגש, שהוא ישיג את הבחורה ההיא. I do have something else I need to get too. אז שתיהם כאילו רעים, לא הבנתי. חדשות רעות? לא. טוב מאוד, נו, זה היה ברור. Negative, too dangerous. We're gonna get out of here and find some place safe. איך תצא מפה, לאון? Don't worry about it. We'll swim home if we have to. Condor 1, out. איזה שכר, אתה מסוק יכול ללכת בכל מזג האוויר. מה למה, יש פה סופת טורנדו? שהוא לא יכול... מה יקרה לי? אני לא יודע, תאמיני לי. תאמיני לי שאני לא יודע. אני יודע שיש לי פה בעיה עם הנשקים, אין לי כלום, אין לי תחמושת דבר ראשון, זה, אפשר לעשות פה איכשהו נשק ל... אין לי כלום. קודם כל נעשה את הנשק הזה לפה. אחד כזה לפחות שיהיה. עוד אחד תעשה. אני אשתמש בזה, מה לעשות? אין לי כדור נשטגן, אין לי כלום. נשק צריך לזה, הכל צריך לשדר, הכל צריך לתקן, יאללה. כדור נשטגן אין, רימונים אין, פלאש אחד. ביצים לתרנגול זהב, לא מצאתי בכלל, איפה נמצא הביצה לתרנגולת? נראה לי שם, אחי. נראה לי זה נמצא שם באי. נראה לי שזה נמצא פה באי, כי יש פה סימן של התרנגולת. וכאילו איך נראה, אי אפשר לחזור? כאילו כל מה שפספסתי עכשיו אני לא יכול לחזור לפה? כל אלה אני לא יכול לחזור? לא, אז נראה לי קצת דפוק. מה זה שתיות אל? בטוח איכשהו אחר כך יהיה אפשר לחזור לפה. הנה המוכר. בטוח אי אפשר איכשהו לחזור לפה. אין מצב שלא. זה נראה לי קצת מוזר עם... לא? מה קורה? אל תשאל כמה דברים עשיתי פה, כמה דברים זה, כמה דברים פה. תעשה סייב דבר ראשון. סייב, כן. צריך למחור ולא את כל החרטות האלה, לקחת את היהלומים, כך. זה עשיתי כלב שמונה. שמונה, 16 יש לי. מה יש פה חדש? הפקה כזאת, זה לשד, לשד, לך כולם. RB9 זה המכונה לטווח, לרחוק הזה. זה ל-TMP הזה. פה מה יש? מה יש לך דברים טובים? מה זה? שדגן חדש? זה לא צריך חצים, לא צריך פלאש. זה יכול להיות שכן יהיה צורך בזה, אבל עוד פעם, אתה צריך להכין את זה. אתה צריך כל מיני משאבים, כל מיני דברים בשביל להכין את החר הזה. שדגן חדש? זה יכול להיות נחמד, אבל עוד פעם, לא יודע. עכשיו הוא 6.40. כמה שלי? שלי? איפה שלי? קודם כל את זה, לתקן, זה בטוח. השאטגן הזה, 7.84, והוא משודרג לרמה 3, וואו. הוא הרבה יותר טוב. השאטגן הוא הרבה יותר טוב. If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit. השאטגן הוא הרבה יותר טוב. הוא עכשיו עד 6 ומשהו, וזה רמה 3-7. איפה זה? פה הוא עכשיו רמה 6.40. נראה לי אני אקח אותו, ואני אמחור את ההוא. זה אני אקח. אל תדאג, חכה רגע. זה פה.
is a real boomstick, mate. השוטגן הזה הרבה יותר טוב. השוטגן הוא הרבה יותר טוב. זה כל הקטע, הוא הרבה יותר טוב. השוטגן הזה, תראה, הוא עכשיו קופץ ל8. כשאני משדרג אותו עכשיו הוא קופץ ל8. זה 7.80 וכבר הוא הרבה יותר חזק. 9. זה אני מחור. את זה אני מחור. If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit. את זה אני מוכר. Don't get yourself killed now. אין ברירה אחרת, את זה אני מוכר. פה אני עושה סייב. את השוטגן אני מוכר כי עוד פעם אני צריך לשדרג את ההוא, שיהיה הרבה יותר חזק. אני מקווה שזה אותם כדורים. מבחינת כדורים, זה אותם כדורים או לא? אם לא, זה פשוט בסה. רוב הסיכויים שזה אותם כדורים, כי אין מצב שלא. זה אותו שוטגן. לשעת גנוע אני מוכר, אין ברירה. זה שעת גן, למכור, איפה? את זה, למכור, כמה? 41 49, אני מכור ואני קונה את ה... אני משדרג את ההוא. מה אני יכול לעשות? אין ברירה אחרת. 9. אוקיי. תחמושת, לא זמן התנה. בינתיים לא יודע אם צריך או לא צריך, או לא צריך, לא צריך מחסנית יותר גדולה. פה זה לא צריך. It's a thing of beauty, what can I do you for? לקנות את זה אולי בשביל ה... מה זה עושה? We like our herbs, we do. הוא יותר, הוא כאילו יחשב יותר עמיד ופשוט פחות יזיז, פחות יזוז. בוא ניקח את זה, מה יש לי להפסיק? ויש לי את זה. ניקח את זה וניקח את זה, ובדיוק מספיק לי. משהו אחר אני לא צריך. זה תיקח. את המזוודה הזאת היא מזוודה שחורה, הוא נותן לך כביכול יותר משאבים, נותן לי יותר משאבים. שווה, לא שווה, אני לא יודע. משהו אחר אני לא צריך. מסכה? ניקח. מה ניקח? מסכה? Have we procured these curiosities? You come back. אולי אני אקח את הפרח? Got a selection of good things on sale. אני אקח את זה אולי? ואז אני יכול להכין את הענו? אני אקח אחד כזה? אני אקח את זה שאני יכול להכין את השיקויים. זה. זה. עם זה. כן. יופי, עכשיו אני צריך עוד אדום, עוד אדום אחד. עכשיו את זה מתחבר עם זה, כן? עכשיו יש לו כאילו ידית כזאת, עכשיו כביכול הוא, הנה, כן, עכשיו הוא אמור לראות יותר טוב. סייב. 32 דקות. עכשיו כביכול הוא אמור לראות יותר טוב. מה יש לי פה עוד? זה אני יכול למכור לו? מצלמה אני יכול למכור לו? בוא נמכור לו את כל אחר הזה. זה למכור, זה למכור, זה למכור, זה למכור. אוקיי. יש לי עוד 5. כל הקטע זה מה לקנות? את המזוודה? שהוא נותן לך אופציה שיפול יותר תחמושת ועוד אופציה שייתן לך שיפולו יותר דברים? נופל יותר משאבים, מראה לך את הסיכוי שיפול יותר משאבים. לא יודע. Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right. זמן נתנה יותר מהיר, לא צריך. זה מספיק לי, כל הקטע הזה מספיק לי, אני תמיד מתאים. זה שיותר מוריד ל-1.5, לא יודע. זה יותר כוח, כאילו, למה? אני לא משתמש כל כך הרבה בסכין גם, את האמת. זהו, בגדול. רגע, שוטגן. שוטגן. זה.
צריך לסדר את כל הדבר הזה פה, לשים פה, פה. עכשיו רגע, צריך להוציא את הספרי מהמקום הזה. פה. שיהיה ספרי למקרה חירום. בואו נראה. יופי. מה יש כאן? זה? כדורים לשאטגן. עכשיו לקחתי עוד 3 כדורים. כמה כדורים? 7. איפה? כן, עוד אותו כדורים. מצוין. אותם כדורים זה טוב. נותנים מלא כדורים לרייפל הזה. אולי צריך לקנות גם אותו. כאילו זה לטווח הרחוק. הוא יורה למרחק. אולי אני אקח אותו. וואו, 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 מה זה זה פה? הנה, אתה רואה, כבר פה למעלה. אם עכשיו הייתי את הנשק ההוא, את הרייפל הזה, הייתי כבר יכול להוריד אותה מפה. בשקט? בשקט למה? אחד מת. חסכתי כדורים. צריך ממש בשקט ללכת פה, מה? אופלה. חבל שלא מראים איפה נמצאים האנשים. מה, צריך ממש בשקט ללכת פה? הם פה מלא. או, הנה הפעמון. וואו, וואו. כלבה. נו, נו. מה זה? השאטגן הזה טוב. תן לה, תן לה. קור את הדמי, תרזית בה. הוא מתאים שנה את זה. איי, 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 איי. הוא מתאים שאין את השאטגן, זה בעיה. הוא מתאים שאין את השאטגן, צריך לשדרג לו את הזמן הטענה, כי הוא מתאים שאינה אותו. טוב, את זה נראה בהמשך בקיצור. את זה נראה בהמשך. נתראה. ויאללה ביי.